אהלן, זה צחי דיכנר ומים צחים, מה שלומכם? אני רוצה היום להסביר לכם על הכדים שלנו לטיהור מים באופן טבעי ובעיקר להתמקד מה ההבדל בין כד לח לבין כד אה, מזיע. אז ככה, כל הכדים שלנו הם אה, מיוצרים בעבודת יד, כולל הכנת החימר עצמו וגם שריפה של הכדים בתנורים אה, עתיקים של פעם עם חומר טבעי עם עצים או גפת של זיתים. עכשיו, כשאנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו מכינים את החימר בעצמנו, ולחלק מהחימר אנחנו מוסיפים מלח. מה זה עושה? המלח מתמוסס בתוך החימר וכשאנחנו עושים ממנו קד, אז בעצם המלח הופך להיות חלקיקים מיקרוסקופיים בתוך החימר עצמו, וכשאנחנו ממלאים אותו במים בפעם הראשונה, המים מתחילים לחלחל ולהעמיס את המלח, ומשאירים אחריהם חרירים קטנים מיקרוסקופיים והכד הופך להיות מעין סוג של פילטר שהמים יכולים לעבור דרכו והכד מתחיל בעצם להזיע וחמצה נכנס. יכולים לראות את זה פה, הנה אנחנו רואים שהכד הזה, כמו שאתם רואים, הוא מזיע, הוא מזיע את המים שלו לתוך הכלי ויש לנו כד פה שאתם רואים יש לו, כערה, יש לו רק צלוחית קטנה כי הוא לח והוא לא מזיע, הוא אטום, המים בתוכו עוברים תהליך של החייאה וטיהור והמים טעימים בשניהם לשתות. מה מיוחד בכד? הכד עצמו, כמו שאמרתי, זה עבודת יד. כל כד שלנו מגיע עם הטבעה של הספירלה, עם הלוגו שלנו, שמראה שזה לא כד של משתלות, הוא כד מאוד מאוד איכותי, אפשר לראות את העבודה וגם את הצליל שלו, זה לא סתם. שהצליל שלו הוא כזה מתכתי, זה מצביע על האיכות שלו, ברמה אה, הכי גבוהה שאפשר, לא מתפשרים בכלל. אז אה, קדים שאין בהם מלח, אפשר לשים מים בפנים, המים תופסים את האיכויות של החיימר, את הזיכרון של החיימר של עם האדמה, זה מרפא את המים, זה מאזן אותם, אנחנו שותים, התאים יכולים לקלוט את המים, זה מרווה את הגוף, שום דבר אחר לא עושה את זה מאשר אה, אדמה. טבעית כמו במעיין והמים פה יכולים לשבת, זה כמו כששמים יין ליישון, ככל שעובר יותר זמן המים הופכים להיות איכותיים יותר, הם טעימים מאוד לשתייה, בקד הלך המים יש להם טעם יותר עגול וקטיפתי כזה ובקד המזיע כמו שאתם רואים, בעצם המים עוברים גם תהליך, יש לנו כמובן את המים שבפנים, הם עוברים את התהליך מהחימר עצמו, אבל בגלל שיש תנועתיות גדולה ויש מים שמוזעים החוצה ויש חמצן שנכנס, אז קודם כל זה מקרר את הטמפרטורה של המים, וגם יש לנו את הצ'ופר של ההזעה, המים יש להם טעם יותר מוברר כזה, ושניהם טעימים. העניין הוא ש... זה מדהים, אבל לכולנו יש במוח איזושהי אטבעה, שמה זה אומר מים טעימים. יש כאלה שטועמים את המים בכד המזיע, ובמיוחד בצ'ופר בת, של הזהב, אומרים, וואו, זה מים טעימים. ויש כאלה ששותים את המים האלה, אומרים, או, oh, זה מים טעימים. ויש כאלה שהפוך. זאת אומרת, כל אחד ואחד מאיתנו אה, אוהב אה, טעם אחר של מים, ויש לו אטבעה בראש של מה זה נקרא אה, מים טעימים. אז ככל שיש לנו יותר מים בתוך הקד, כך הוא יזיע יותר, ויהיה לנו את הצ'ופר של ההזעה, המים פה הם ממש ממש תימים, הם מסוננים, הם עוברים גם את התהליך שבתוך הקד, וגם עוברים תהליך פיזי של, של סינון, כמו פילטר, הקד הזה הוא כמו פילטר לכל דבר. כשאני מדבר בנוסף, זאת אומרת שהמים בתוך הקד עוברים תהליך של התמרה, המים בעצם משילים מעצמם כל מיני חומרים, החימר ידוע כחומר שסופח דברים ומטמיר רעלים ומטמיר, המים טעימים כמו מי מעיין בשניהם. אז ככה, אם אנחנו רוצים קאד, אה, לשתות מים מבפנים ולא להתעסק עם ההזעה, ואנחנו רוצים אה, משהו פשוט, שגם יחזיק לזמן ארוך, אז זה הקאד שלכם. אם, אנחנו, אם אתם רוצים את הצ'ופר של ההזעה, שהקד יעשה תהליך ויסנן גם את המים כמו פילטר הכי טוב שאפשר, אז תיקחו את הקד הזה, אם יש לנו קערה יהודית שהיא גם מגיעה, זה החימר שלנו, זה חימר לח. עכשיו היתרון של הקד הזה זה שיש לנו את הצ'ופר של ההזעה. אז זה העניין לגבי קד שהוא מזיע לעומת קד שהוא לח, היתרונות של כל אחד מהם. אז אנחנו יכולים לראות שהכד המזיע יש לו פיגמנט בהיר, והכד הלך יש לו פיגמנט חמרה כזה. מה שגורם להבדל ביניהם זה שאת הכדים עם החמרה אנחנו שמים בסוף רחוק ממוקד האש והם נשרפים לאט בשונה ממה שחושבים שבטח זה חשוף לאש חזקה יותר. דווקא הכד המזיע חשוף לאש חזקה מאוד קרובה למוקד האש מה שזה עושה זה קולע בתוכו את בועות האוויר, הוא מקבל אש חזקה, זה, זה הצבע הזה דווקא יותר קרוב לצבע של החימר, ומצד שני, החימר הלך, הקדים נמצאים רחוק, זה מאפשר לבועות של החמצן לצאת החוצה אה, מ, מהחימר, וזה בעצם אוטם אותו יותר, לכן גם אורח החיים שלו הוא אה, ארוך יותר. זה, ובנוסף לזה שבזה אין מלח ובזה יש מלח, עושה אותם את זה לך ואת זה מזיע. אז עכשיו נעבור לבר. כי בעצם אנחנו רוצים לשתות מים, אנחנו רוצים אולי גם לעשות את הקפה, אנחנו רוצים גם לעשות את התה. למה שלא נבשל גם עם המים האלה? למה שלא נשים בקבוקים וניקח הצידה ונלך איתם לאיזשהם מקומות? אולי אנחנו כמה נפשות ואנחנו רוצים ליהנות משפע, ובשביל זה יש לנו את הבר מים. הבר מים הוא בעצם כמו הקד המזיע. שיש לו כלי קיבול מתחת, וכאן הבר הוא בעצם אותו דבר, רק גדול יותר. יש לנו פה קאד מזיע של כעשרה ליטר עם ברז מים, מתחתיו יש לו סטנד שהוא גם כן קאד, שקולט את מי ההזעה שלו ויש לו ברז משלו. זה מגיע עם סט של ארבע כוסות, כמובן הכל עבודת יד, ויש לנו את הנוחות של המים שאנחנו... יכולים למזוג גם מפה וגם מפה ולשתות. וזה נותן לנו בעצם שפע של מים ונוחות, אנחנו לא צריכים להרים את הקד ואנחנו ממלאים מלמעלה וזה מאוד מאוד מומלץ, מאוד מאוד נוח, מאוד נעים. לא צריך להרים, לא צריך, מוזגים, ממלאים את המים וככל שהקד, כמו שאמרתי, מלא יותר במים, ככה תהיה לו הזעה יותר גדולה וזה שפע מאוד מאוד גדול. טוב, אז אם יש עוד שאלות לגבי מה שהסברתי, אפשר לכתוב למטה ואני אענה, אז שיהיה ברכת המים מצחים ושיהיה לי רוויה ונשתמע בסרטון הבא ותבואו.